אתם מזהים איפה אני נמצאת? כי חברים, אני לא בבית שלי. כאילו אני בבית שלי, אבל לא באמת. טוב, די עשיתי ספוילר. אני בחדר שלי, שהיה לי פעם, שעכשיו הוא קצת מבולגן. לא באשמתי. טוב, אולי קצת. אז אני אצל ההורים שלי, ככה ביקרתי אותם בסופש, כי הגיע הזמן, מלא זמן לא ביקרתי אותם. האמת שהייתה לי מטרה מאוד מסוימת. אחותי האל הוציאה שיר חדש, והיא רצתה לצלם לו קליפ. אז אני הייתי הצלמת בקליפ הזה. אגב, הוא יעלה לערוץ שלה ממש בקרוב. אני אשים לכם קישור של הערוץ שלה, לכו תרשמו. ואני אישית לא צילמתי ולוג, כי וואלה, רציתי כזה ליהנות, אתם יודעים, עם המשפחה, בלי מצלמות. אבל סיוון אחותי כן צילמה ולוג מאחורי הקלעים, וגם ביחד איתי, אז היא גם תעלה את זה בקרוב לערוץ שלה, אני אשים לכם קישור לערוץ שלה בתיבת מידע. זה ה-OOTD שלי להיום. אז הסופש נגמר, אני סיימתי את הביקור שלי. היום יום ראשון, השעה כבר 8:45. האמת שהולך להיות לנו יום סופר מרגש, אני ממש חיכיתי. לא. היום אני הולכת לפגוש לא צופה אחת, שתי צופות שחוגגות יום הולדת. אני הולכת להפתיע אותן. אני חייבת לעוף, למה יש לי נסיעה סופר ארוכה ברחבי הארץ. It's gonna be a good day. אימוש שהתגעגע אליי. לא, אימוש, אימא. אימוש אימא. זה הקטנה, זה מקטין. לא צריך להקטין אותי ולא צריך להגדיל אותי. אימא שהתחננה שאני אבוא לבקר. צריך להגזים. פשוט היה, בישלתי המון ואמרתי יאללה, הזדמנות. יאללה. השאלה האמיתית היא מה, אני כל הזמן באה לבקר, אבל מה עם זה שאת תבואי לבקר אותי? שיהיה לנו שבוע טוב. ככה אמא מתעלמת ממה שאני אומרת, כי היא יודעת שאני צודקת. אני נוהגת וצריך להיות זהירה ולהתרכז בנהיגה. נכון. וואו, תראי איזה דגל ישראל, צלמי, צלמי אותו! אל ישראל! מה החלום הכי גדול שלך? החלום הכי גדול שלי להגיע לצומת, בעזרת השם, לפנות ימינה, לקחת אותך לאן שאת צריכה. אז החלום הולך להתגשם! בעזרת השם, שתגיד בשלום. יואו, איזה מתוקת. היא בלם. זה אמיתי אבל. אנחנו באמת כאן ביחד. שמעתי שאת חוגגת יום הולדת. יום הולדת 10. אמא המאממת. שהאמת אני כבר יודעת איך את נראית כי שלחו לי תמונות שלך. ואמרתי, וואי, איזה ילדה יפה, מה זה את חייבת לדגמן? מתרגשת? ידעת שאני אגיע? לא, לא היה לך מושג, אף אחד לא אמר לך כלום? די, אומי גאד. זאת נכון? כן. איזה מני מתוקה. יאללה, סיור חדר. אנחנו בחדר של אם. אומייגאד, יש לך סטיץ'. החיות שלי חולות עליו, ממש. יש להם איזה שלוש בובות של סטיץ'. יואו, אומייגאד, וואי, תקשיבי, החיות שלי יהיו מאוהבות בך. יש להם גם סטיץ' כזה בדיוק, כאילו דומה. יואו, אומייגאד, אני בהלם. יעל וסיוון, תראו מה יש לי כאן. חבר שלכם, סטיצ'וש. יואו, וגם יש לו מצעים של סטיץ'. יאה, פופים, זה הארי פוטר. וזאת בטרקאפ. הארי פוטר. נכון, היא מגלימה. ויש לנו כאן את הרמיוני? כן. יואו, את ממש אוהבת הארי פוטר. לא. לא? וזה רון, אוי. וזה... תראו את התמונות כאן, איזה יפה! יש פה גם ציור של סטיץ'. יעל, תראי, יש לה גם את המגן הזה של סטיץ'. טוב, אז אני ואמוש מדברות כאן, מכירות אחת את השנייה, קצת יותר לעומק, מעבר לסרטונים. יש הרבה דברים שנגיד אני לא מספרת במצלמה, אז זאת ההזדמנות שלי באמת לספר איזה פנים מול פנים. ויש לה מסר לאומה. תעשו לייק, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. תנו לייק לסרטון. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. סמיילים. סמיילים. יש לך עוד משהו שבא לך לספר? שאני בשבט מסורת. מה, צופים? כן. די, מגניב. צופים. זה החולצה מהמחנק. יאי, איזה יופי. מה קורה? בסדר. איפה את? אני בבית שלי. היא גרה בניין ליד. את גרה בניין ליד, אז... את רוצה לראות, דניאלה? בואי אלינו! יואי! יפה!
לפני שנייה דיברנו איתה בפלאפון בשיחת וידאו. אז היא רצה לכאן כדי לפגוש אותנו באמת. איזה חדורת מטרה, תקשיבו. בחיים לא קרה לי שעשיתי שיחת וידאו עם מישהי, והיא פשוט רצה אחרי כמה שניות לפגוש אותי. אני נשבעת, זרקתי עליי משהו שראיתי, נראה לי המכנסיים של ביחה של אח שלי. לא נורא. החולצה שלי של ניקיטה. נכון. כן, מהבלוג של שין. יום. הגענו לגן שעשועים. אנחנו מחכות לעוד חברה. כן. מה קורה? איזה מאמי. אימא'לה. וואי, רוני, איזה אספקה. היא גם, היא הגיעה ממש מהר, לפני שניה דיברנו איתך בווידאו. נכון. כלבה או כלב? כלב. כלב, קיי. אני לא מאמינה. איזה מתוק. אני לא מקלחת את פוידר בחיים. יואו. אומייגאד, איזה מאמי. בן כמה הוא? בן עוד יומיים שנה. יואו, מה זה? מזלתם. הוא כזה מתוק. זה לא היה מתוכנן שניפגש כולנו ביחד. זה פשוט שהן זרמו ברמות, ואני והמה אמרנו, יאללה, תגיעו. אני באתי, כאילו, 7 שניות התארגנתי. כן, גם את, התארגנת ממש מהר. תראו איזה אוסף מושלם יש לה של קליפסים ומשקפיים. את ממש אוהבת לסדר יפה. איך זה נראה עליי? יפה. שלום בובה, מה קורה? אמה עכשיו עושה לי הול קניות חזרה לבית ספר. תכתבו לנו אם כבר עשיתם קניות חזרה לבית ספר. מחברות. אחותי רשמה לי, סתפתי. המתמטיקה, המקצוע הכי שנוא עליי. מה המקצוע הכי שנוא עליכם? גיאומטריה. וואי, דווקא אהבתי גיאומטריה. עכשיו זה פחות כיף. כן? את כאילו מוכנה כבר עם השערים, עם הכל. אני תמיד הייתי עושה את השער ביום הראשון לבית ספר כדי להעביר את הזמן בשיעור. תודה. וואי, בקוס סטארבקס. תשתו מים חברים לחיים. לדעתי כמה. זה מהמם. כמה אתם? איזה מהמם. סנק, היא שמה כאן אוכל. כמו בלוגרית. מדבקות שהיא תדביק על כל מחברת ורשום כאן את השם והמקצוע. אלכוהול זה ספרי. גאוני. קניתי עט ורוד. אני גם אוהבת ורוד. עט תואם לתיק ולקלמר. מרקר ורוד. יש לי גם אותו. איזה קטע? עט כזה ורוד של פיילוט. גם שחור. עטים של סטאבילו. סרגל גם. סרגל חשוב. הייתי צריכה, לצערי, הרבה סרגליים למתמטיקה. מתמטיקה, נכון. בא לי כאילו לחזור לבית ספר, אחרי שאני רואה את כל זה, אני אומרת, יואו, בא לי גם. תאמיני לי, לא בא לך. לא בא לי. תקשיבו, היה לי מה זה כיף עם אמא, היא נסיכה ברמות, עכשיו אחרי נסיעה ארוכה. הגעתי לעוד יעד, שגם בו אני הולכת להפתיע צופה שלי. מרגיש לי כזה יום של הפתעות. וואי, תקשיבו, זה מה זה כיף לי להפתיע צופים? באמת שלראות את החיוך שלהם על הפנים שווה הכל. ארבע אחיות? כן. יואו, בדיוק כמונו. כן? כן, אנחנו גם 4 אחיות. נכון? וואי. אמרו לאחיות שלה שסבתא שלה מגיעה, אז הם חשבו שאני הסבתא, בגלל זה בהתחלה כאילו הן התרגשו, ואז הן ראו אותי ואין כזה, מה? אני לא סבתא, יום אחד אני אהיה סבתא. עדיין לא. מזל טוב לתכלת! ידעת? לא. לא ידעת כלום? כלום. וואלה, לא חשדת אפילו? לא, שסבתא שלי בא. נכון, חשבו שאני סבתא. אני קצת נראית כמו סבתא. וואי, החיות שלך, מה זה חמודות, הן גם היו ממש בהלם. אמרו לי שאת רוצה שאני אגיע. כן. ואז, נכון, אמרתם לה שאני לא מגיע, וזה... קיצר, עזקנו עלייך, מתיחה. את חוגגת 14, נכון? כן. את גדולה. כן. איזה מגניב, וואו. תראו איזה יפה סדרו כאן, happy birthday, ובלונים בתקרה. היא ממש הלכה. יפה. וואי, איזה חדר יפה. גם כאן שמו לך בלונים. וואי, את הצבת? כן.
כן. מהמם. השם שלך מושלם, תחלת, זה שם כזה מיוחד. תקשיבו, גם תחלת אוהבת קולנוע וטלוויזיה כמו שאני אוהבת, והיא גם רוצה ללמוד את זה. נכון. כזה, היא יודעת שעשיתי תואר בתקשורת, אז היא אומרת לי, גם אני רוצה. אז יש לנו הרבה במשותף. כן. נעשה עם זה תמונות אחר כך. היוש! ולוג של מיכל מצור, מהממת, בא אלינו. איזה כיף, עדיין הלב שלי פועם חזק. תחלת גם מצלמת סרטונים ליוטיוב, והיא גם עורכת אותם. את יוטיוברית? אנחנו רוצות, אני ואחות. בדרך לזה. תזכרו את השם, תחלת הולכת להיות יוטיוברית ענקית, יום אחד. אני זאת שאצפה בכל הסרטונים שלך, ואז את תעשי לי הפתעה ביום הולדת שלי, ביום הולדת 85 שלי, כשאני באמת אהיה סבתא. אמא של תחלת השקיעה ברמות, אמא לה עשתה לנו כאן ממש מסעדת המבורגרים. אמרתי לה, אם בכלל בא, או נכין סושי או המבורגר. וואי, יפה, מכירה אותי טוב. נעשה מוקו, יאללה, בוא נעשה מוקו. יאללה, לחיים. תיאבון. אהבת חיי ההמבורגר. תחלת צופה כבר המון שנים בסרטונים שלי, וגם מהחיות שלה. היא כבר יודעת כאילו הכל. היא יודעת כמה זמן אני ביוטיוב, היא יודעת... טוב, את רואים שאת צופה באמת. לא, היא מאלה שכאילו, עד שאת לא אומרת ביי, ועד שלא נכבה ממש, היא לא יודעת את זה. וואי. אני נגיד את כזה, הוא אומר, ביי, נגיד אם בסוף יצא לך להגיד תרשמו לערוץ, אז אני אומרת, טוב, נכבד זה כבר, ואת, אני יודעת, כן. אני כבר נרשמנו והכל. היא נשארת למנגינה שבסוף, בדיוק. וואו. לפעמים זה כזה, מצחיק אותי שאנשים יודעים דברים שאני אמרתי, ואני שכחתי שאמרתי אותם בסרטונים, וכאילו, אתם מכירים אותי יותר מאשר אני מכירה את עצמי. נכון. זה מטורף. הנה, החדר של האחיות. יש להן מיטת קומותיים. איזה כיף. מי למעלה? אני. אביגיל. מה? אם אני אשב, אני אשבור את זה. את לא מפחדת? לא. יש לי פחד גבהים, אני הייתי משקשקת. נגיד בצבא, הייתי תמיד למטה, כי למעלה אני הייתי צורחת. יאללה, בוא. כל ציוד חזרה לבית ספר. אוקיי, עכשיו תחלת הראה לנו. יאללה, תחלת תראי לנו, את הראשונה. קודם החיות בכורות. זה התיק. מהמם. אז זה התיק שלי. איזה חמוד. זה התיק שלי. חדש. אז אני הגיעה לכיתה ט' ואני בת 14. ואני עולה לחטיבה לכיתה ז'. אני עולה לכיתה ד'. אז יש לנו כאן עצים כאלה, צבעוניים. זה מהזוסטוק, מי שרוצה לקנות. 15.90. טיפקס. זה עצים כאלה מגניבים. עוד שנקרא באמת מושמוש. כל זה אני... מושמוש! כל זה... רגע, אני חייבת לעשות להם את זה, רגע. שנייה. שימי הפוסה. שימי הפוסה. זה המיקרופון. וואי, איך טוב. מושמוש. שימי יש. יש לנו כאן שפיצים, כל מיני שפיצים. חודים. כן. ומרקרים. מרקרים הכי חשוב. נמחקתי שלא יהיה לי הרבה יתרונות לחטיבה החדשה. אז קניתי לא הרבה. זה לא הרבה. זה ממש. שלא יחסר. זה רק 50,000 עצים. 16 נראה לי. יש כאן עוד עצים. ועצים, ובקיצור החיים זה עצים. נולדנו כדי להיות עצים. מה זה? תושים וחותמות. מגניב. יש לנו כאן המון דבק, כל החיים שלנו הם גם דבק. במיוחד בקיץ, אני נורא דביקית. גם אני. אם אתם רוצים לקנות ציוד חזרה לבית ספר, אז בואו לבית של תחלת, סתם לא. טוב, אנחנו עושים לכם הגרלה על כל המוצרים, סתם נראה לכם. עד שמצאתי את זה לקח לי שנה. וואי, זה יפה. מדבקות, הייתי משתמשת בזה כשהייתי ילדה. אני זוכרת שבמשכבות מייקאפ שעשית מזמן, אז אני אמרתי, אחרי שסיימת הסרטון, אני אמרתי, וואה, מסכנה, רק שלא יהיה לה עכשיו חצ'קוני. היה לי, הפנים שלי, וואה. זהו, זה כל ההול שלנו. רוצות שנעשה טאמפנייל? כן. יאללה. יוח, אני אוהבת מדבקות כאלה. אוי, גם זה מדבקות? כן, גם אלה די, מהמם. ארגמן עושה לי צמות. מקווה לטוב, כן. עשיתי לאביגיל. זה מהמם, בגלל זה אני רוצה שתעשי לי, כי יצא ממש יפה. תראי לנו את הצמה שעשו לה. מאחורה, תסתובבי. כל כך יפה. מה את עושה, אביה? סופרת. סופרת את המדבקות? כן.
בת כמה את? בת ארבע. בת ארבע, ילדה גדולה, נכון? היא כזאת חמודה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אני צריכה עוד אחיות קטנות, אחיות שלי כבר גדלו. אני חושבת שזה מצחה ילדים, ורדאי, סורי. אהבתי שעלית על כיסא כדי לעשות לי צמות. כן. עכשיו אני נהייתי זאתי שעושה לך תמיד את הצמות שבאה אלייך ועושה לך... אה, כמו עדי. כן. וואי, עדי, שימי לב, יש לך כאן מתחרה. גם אביה עושה לי צמות. אני לא יודעת! יאללה. כן, ממש. תקשיבו, התאמנו. זה גם אותו צבע. אני יכולה ככה שנים, אני ממש אוהבת שנוגעים לי בשיער, אז את מוזמנת ככה לנצח. אני אומרת בואי אליי הביתה. וככה אני אקום בבוקר, את תעשי לי שיער. היא סיימה, בוא נראה איך יצא. וואי, איזה חמוד זה. אני עכשיו נראית בת 16. תראו, ענבל, אמא של תכלת, עשתה את זה עם התמונה שלי ותמונות של תכלת על מקל. ויש כאן את העוגה, שזה עוגת לב עם כתר, ויש כאן מלא תכלת. יאללה, כושר! הופה, חזקה! תראו איזה יפה זה על העוגה! יאללה, בוא נתחיל לשיר! היום יום הולדת! היום יום הולדת לתכלת, היי! מזל טוב! תדמייני שיש כאן נרות ותבקשי משם. לא, לא. יאללה. תבין שמיכל מצב תבוא אלינו. מה אומרים? מזל טוב! עד 120 שנה. הנה הוא שם לנו מוזיקה. היום איך היה לך? היה מאוד כיף. התרגשת? מאוד. האמת אני מרגישה כאילו אתן אחיות שלי. יש לכן ויידים של האחיות שלי בטירוף. אני מרגישה כאילו אני חלק מהמשפחה. איזה כיף לנו, אז אפשר לריב? יאללה, בוא נריב. אז אנחנו עכשיו בפארק השרון. לי ואחותי יש ערוץ, אז אם אתם רוצים תירשמו, קוראים לו תכלת וארגמן. מיכל, שאנחנו מאוד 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 אהבים אותך. באמת, אמן שנתראה איתך. כל השנים, אי שכולם. את עכשיו בלוגרי. נכון. אני אראה לכם מה הרגמן עושה. וואו. אני יודעת לעזוב גשר. וואו. אז יאללה, תעשי גם אביגי. גם אני יכולה. לא, אני לא יכולה. איך אתן עושות את זה? הפארק הזה מהמם, ותראו איזה אגם. וואו. חלומי ברמות. נראה כמו חול. אני מרגישה שאני תיירת. יואו, יש כאן דגים. בא לי לגור כאן. אני חזרתי הביתה, איזה כיף זה לחזור לבית מסודר. תודה לניקיץ' שמבשל לנו. ימי, מה אתה מבשל? תפוחי אדמה עם עוף, עם קצת ירקות ושווית. ימי. לא הייתי כאן 3 ימים, התגעגעת אליי? כן. יופי. אני אראה לכם מה תכלת הביאה לי. היא הביאה לי מתנה, והאמת שהיא ממש לא הייתה צריכה. תודה רבה, רק שתדעי שהיה לי כל כך כיף איתך ועם המשפחה שלך. אתם מדהימים בטירוף. מגניב. מיני ג'לי המבורגר. אומייגאד, וואי? יש כאן מלא המבורגרים קטנים. יש כאן גם אופנוע קטן, כמו ביצת קינדר שיש הפתעה. זה כאילו חסה, המבורגר, עגבנייה, לחמנייה. טעם. יש כאן כוסות עם דובים! איזה מה מזה? היה לי כל כך מדהים, ומעבר לזה, זה באמת לא מובן מאליו, שאתם רוצים שאני אגיע ליום הולדת שלכם. אגב, אם אתם רוצים גם שאני אגיע ליום הולדת שלכם, אז תגידו להורים שלכם ליצור איתי קשר במייל שלי, אני אשים אותו כאן, הוא גם בתיבת מידע למטה. אני אדבר איתם, ואולי אני גם אהיה איתכם, או אפתיע אתכם, או מה שבא לכם. אפשר פגישה אישית, אפשר פגישה עם חברים. וואה. 9:41. טוב, אני אסיים כאן את הוולוג. אני מקווה שנהנתם ושיהיה לכם יום נפלא. ואל תשכחו לחייך. ביוש.